מה הקשר בין סוכות לבין קרובים? לכבוד החקנו לי לפנק אתכם בהלכה קצת מתשעממת. או לפחות ככה היא נראית בהתחלה, סבלנות. מה הגובה המינימלי של סוכה כשרה? התשובה היא 10 טפחים, שזה משהו כמו 80 סנטימטר. לא הכי מרווח בעולם, אלא אם כן אתה בגודל של בובת צב נינג'ה, אבל היי, קשר? אבל למה? למה דווקא 10 טפחים? זה לא אני שואל, זה הגמרא שואלת, והיא גם עונה. כי זה היה הגובה של הקרובים. לא הקרובים האלה. נו, הקרובים שהיו על ארון הברית, במשכן או במקדש. אבל רגע, איזה מין תשובה מוזרה. מה הקשר בין קרובים לבין סוכות? לא הקרובים האלה, אמרתי לכם. אז תקשיבו לזה, מסתבר שהמילה סכך מופיעה בתורה רק בהקשר אחד. והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה שוחחים בחנפיהם על הכפורת. אז הקשר הלשוני ברור, אחלה, אבל מה משמעות הקשר הזה? מה עומד מאחורי זה? אז שמעו רעיון יפה של הרב יעקב נגן. מאיפה היה אלוהים מדבר עם משה במשכן? התורה אומרת במפורש, ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים. לא הקרובים האלה, כמה פעמים אני אגיד? הקרובים משוחחים עם הכנפיים שלהם על הכפורת, ומתחת לסכך הזה שהקרובים עושים, השם מתגלה למשה. ההקבלה המרגשת הזו שבין הקרובים לסוכה היא לא רק הקבלה טכנית או לשונית. הגמרא באה להגיד לנו משהו. כמו שהקדוש ברוך הוא במשכן התגלה מתחת לכנפיים המשוחחות של הקרובים, כך כשאתם בונים סוכה אתם יוצרים מרחב שבתוכו הקדוש ברוך הוא יכול להתגלות. יש על זה פסוק, כי יצפנני בסוכו יסתירני בסתר אוהלו. אתם מבינים איזה יופי? בחג הזה הקדוש ברוך הוא בעצם מזמין אותנו לבוא לגור איתו. ובואו תראו עוד משהו יפה שקשור למידות המינימליות של סוכה. בעצם לא חייבים לסוכה 4 דפנות, אפילו לא 3 דפנות, אלא 2 דפנות וטפח. כן כן, אותו טפח ממקודם. בעצם משהו בצורה הזו, דופן, דופן וטפח. אתם קולטים אני פה? זה נראה כאילו אני מחבק מישהו. ובאמת לפי הארי הקדוש, הקטע של סוכות זה החיבוק הזה. אחרי כל המתח של ראש השנה ויום כיפור, בסוכות אומר אלוהים לבני ישראל, יאללה חבר'ה, מספיק עם הרצינות הזאת, בואו, בואו, בואו לחיבוק, וימינו תחבקני, וכמה שאנחנו צריכים את החיבוק הזה עכשיו. וזה הקשר בין סוכות לבין קרובים, לא הקרוב הזה. חג שמח.